הטוויטר של הרב לייטמן. אופן התפשטות וירוס הקורונה לימד אותנו על כך שדווקא בעידן הגלובליזציה, כל אדם הינו בעל כוח עצום. יש לו יכולת להדביק או למנוע הדבקה מהסובבים אותו. דווקא מערכת הקשרים הנכונים בין בני האדם מהווה את הגורם המכריע בקיומנו. כמו שגוף האדם מתחלק לאיברים, וכולם עומדים מדרגות על מדרגות, המתקנות אלו על אלו, וכולן הן גוף אחד, כן העולם, כל אלו הבריאות שבעולם, כולן הן איברים איברים, ועומדים אלו על אלו. וכאשר כולן יתקנו, יהיו לגוף אחד ממש. זוהר לעם, פרשת תולדות. רווחת האדם מסופקת על ידי כל מדינות העולם. האדם בהכרח תלוי בכל העולם, כמו גלגל שיניים בתוך מכונה. לא ניתן להעלות על הדעת את האפשרות לכונן סדר חברתי מוצלח במדינה אחת, מבלי שסדר זה יכונן בכל מדינות העולם. על פי בעל הסולם, מאמר השלום בעולם.